לא לעניין, אבל יחד עם זאת לא מנותק מהאיש שעשה את העניין. כדור חופשי לזכותה של הפועל חיפה, יוספי, שבישל את שער הניצחון מול ביתר במחזור הראשון של העונה, יהיה עם ההגבהה עכשיו. תומר יוספי, שהגיע בינואר מהפועל באר שבע, ללא ספק אחד השחקנים היותר חשובים של רוני לוי העונה. שלושה שחקנים של ביתר ירושלים עם כרטיס צהוב, ואנחנו עוד לא בדקה העשירית. למד לא מגיע. אל חמיד שם. נסה לעבור שניים ולא מצליח. אשכנזי. נדחף שם מאחור. תשמע, יש פה אווירה שלא משחק עונה או משחק על הישארות בליגה. משחק מאוד מאוד אגרסיבי ופיזי, ולפריד הדקות לא פשוטות לנהל. חתם אל חמיד צריך להיזהר, יש לו כרטיס צהוב. סליחה, עבירה הייתה כמובן למוזי שעשה עליו עבירה. שני שחקנים של הפועל חיפה עם צהוב, סרדל וקמרה, ומוזי מביתה. ביטון והוא לבש בעבר את החוצה של ביתר. פול יעקב יכול לשחק כבלם, יכול לשחק כקשר אחורי, היום רוני לוי מעדיף אותו בקישור. בן ארוש, כדור מעניין אבל טיפה חזק מדי שסילבה יוצא אליו. כל פעם שמלמד יבוא לקבל את הכדור, התפקיד של סרדל יהיה להיות הקשר שמצטרף מאחוריו. והוא יודע לעשות את זה. וזה מה שבן ארוש ניסה. סרדל לא כל כך נכנס לעונה הזאת כמו שהוא רצה. הצליח להפקיע שער אחד, אבל הוא בטוח שהוא מצפה ממנו עם התנועות הטובות שהוא יודע לעשות, והרבה יותר. נעשה סדר שוב בצהובים, כי עשיתי מזה סלט. סרדל עם צהוב, כמו כן מוזי ושוע. זה הזמן שצריך כבר לבדוק את הסטטיסטיקה של יגאל פריד, והיא מגלה לנו שהוא האיש ששלח הכי הרבה אדומים העונה, חמישה במספר. אני מתחייב לכם שהיום לא יהיו השישי והשביעי, אי אפשר להתחייב. מועדי ביתר ירושלים עושים ביציעים הכל כדי שהשחקנים ירגישו בבית. עבירה של פול יעקב, גם זה יכול להיות צהוב, לא הלך לכדור בכלל. יש פה הרבה עבירות שהן עבירות של כניסות מכוונות, אתה יודע, זה היה עם היד אומנם, אבל זה לא... שאווירה ביתית הקל של ביתר נותן את הועד עכשיו. יוספי מול מזרחי, אחורה לבן ארוש, וממנו זה הולך לניב אנטמן. יש
הגישה היפה של מוזיק. איזה כיף לראות אוהדים שמחים, הורים, ילדים, רק שיישאר כך. המרה משנה כיוון טוב ליוספי, בן ארוש יעשה את העקיפה מימין. יוספי שובר שמאלה, לא מדייק במסירה, אבל זוכה בריבה. שוב בן ארוש. בואו חיפה עם הרבה שחקנים ברחבה. יפה בנגיעה, וגוטליב לקח את הכדור מהראש שם של שני שחקנים. שוע לבד, שוע לבד. בן ארוש מאחר בסגירה, שוע יכול לכבוש. מוזי! ירושלים מתפרצת מהספרים. ההגנה של הפועל חיפה הייתה עסוקה בהתקפה, והיא משלמת על זה. פרד פריידי עם ה-1-0 של ביתה. בן ארוש הגביע כדור נהדר מהצד השני, אבל ברגע שההגנה הרחיקה יצא מהר קדימה, הוא לא הספיק לחזור, אף אחד לא כיסה אותו, אז בסוף הוא מצליח לתקן. הוא מצליח לחזור 70 מטר ולתקן את מה שאף אחד לא סגר אותו. אבל זה הפך לבישול. שהוא היה צריך לסיים קודם. זה הפך לבישול. בדיוק, פריידי סוף סוף כובש, כמה הוא צריך את השער הזה אחרי אין ספור החטאות השנה. ומסירה נעדרת של סורו בהתקפת מעבר מצוינת של ביתר ירושלים. פרד פריידי לא הבקיע מאז ספטמבר בניצחון הביתי של ביתר על הפועל חדרה. והנה הערב. הוא נותן סיבה לאוהדי ביתר.